כשנחזור מהפרסומות איך מפענחים את השם שנתנו לנו הורינו, ומה זה אומר על התכונות שלנו, יהיה כאן הרב אליהו קיי, מפתח שיטה לפענוח הצופן האישי. מעניין, מה זה אומר? היא מצילה חיות נטושות, היא גם מציירת אותן. תהיה כאן האומנית בילהה פוקס. שעשתה תערוכה מקסימה. באמת? מקסימה, היום לא תהיה כאן, יאללה. לא ראיתי עליה. לעניין אתכם, הבעל שם טוב אמר ששם הוא סוג של נבואה סמויה שמצביעה על פוטנציאל של האדם, והנה המפענח השמות, הרב אליהו קיי יחד איתנו, בוקר אור וטל מנדל, שמפענח את הנתונים. עכשיו אני רוצה להבין הכל. אתמול התקשרו לי בהפקה, אמרו לי מהו התאריך העברי, מיד ידעתי אותו בעל פה. איך? כל הכבוד. תאריך עברי בעל פה, אני חושב באמת. את השנה לא ידעתי. לומר בתאריך העברי. ברור, כולנו מזייפים באיזה שנתיים למעלה, אז איך אנחנו נזכור? אבל באמת השם ואת יום התאריך הלידה שלנו באמת משפיעים עלינו כל כך. מה זה אומר בסופו של דבר? אוקיי, אז בעצם בואו נתחיל עם כמה מילות רקע. כידוע הרי שצפת היא עיר הבירה של הקבלה. בעצם מוקד משיכה מאוד גדול, וגם להרבה אנשי שם בזמן האחרון. ולפי הקבלה לאדם... אנשי שם זה יפה. זה עדין, אוקיי. לפי הקבלה, לאדם יש 3 כוחות מרכזיים, השכליים, הרגשיים והמעשיים שלו. ובעצם כל הסדנאות שאנחנו עושים הן באות לגלות את הכוחות האלה. סדנאות כמו זוגיות, מדיטציה וכמובן הצופן האישי. אז מה זה הצופן האישי הזה? אנחנו בזוגיות נפלנו, מה עוד? למה את אומרת את זה בשמי? אני אומר לך שבסוף את תתפרקי לי בידיים ואת תגידי דץ, אני לא האמנתי שאני אתמוסס ככה. הנה פרק ב' שלי בא. כל ירידה לצורך עלייה. בדיוק. הצופן האישי. הצופן האישי, הרי הקדוש וכמובן הרי הקדוש היה מגדולי המקובלים וכמובן הבעל שם טוב. אומרים שבעצם השם של הבן אדם, שהוא קיבל אותו, זה בעצם נבואה קטנה. זה לא סתם. קיבל את זה, כלומר, דרך השם של הבן אדם, אנחנו מגלים את הפוטנציאל שטמון באדם. אומרים שהאישה בהריונה שומעת, אומרים שכל מלאכים משמיעים את שם הבן או הבת, הילוד, נכון? 40 יום לפני צאת הוולד כבר יוצא... לגבי הזיווג, כן. כן. אבל מה קורה אם הבעל מחליט על השם? הוא לא. אז האישה לא שומעת טוב. אז בעצם אמרנו, אז השם מגלה את הפוטנציאל של האדם. כלומר, כל המטרה הזאת של הפענוח של השם של הבן אדם, היא לבוא ולגלות את הכוחות הנעלמים. מפענחים רק שמות עבריים? מה קורה אם מישהו נותן לילד שלו שם לא עזי? ג'ורג'. אז האמת היא שאנחנו נתייחס לזה בהמשך, אבל הכל. אם אני אחרי בגיל 25 מחליטה לקרוא לעצמי יסמין פתאום, אני משנה את גורלי? או זו הרשות נתונה, או שלא משנה איך יקראו לי, אני כבר סיגל מיום היוולדי ועד יום מותי? אז האמת היא שלפי הקבלה גם יש עצות של מקובלים לפעמים לשנות את השם, כי השם ישנה לו גם את המזל שלו. כי בעצם השם של הבן אדם זה צינורות, האותיות של השם זה צינורות של שפע רוחני שיורדות. אל תכעס עליי. קיים רב ששינה פעם את השם שלו? אנחנו דוגלים... כאילו רק אנחנו צריכים... משהו... לא באמת, אני לא מכיר איזה רב ששינה את השם שלו. אנחנו דוגלים לייעץ לא לשנות את השם של האדם, מאחר שהאותיות של שמו של האדם זה בעצם צינור רוחני. הארי הקדוש מסביר בספר הגלגולים, שמעתם גלגולי נשמות, שבעצם זה, צירוף האותיות שמו של האדם יוצר צינור רוחני, שדרכו השפע האלוקי יורד ונמשך למטה לתת לנו את הקיום. תן לנו כבוד הרב דוגמה. הגשתי לכם את יום ההולדת העברי שלי ואת שמי מן הסתם. כולכם יודעים. ומה בצופן חיי? אז בעצם מה זה סיגל בעצם? מי זאת סיגל ומה זה סיגל? אני עד היום מחפשת אותה, אבל אולי אתה תביא לי אותה. אז בעצם האמת היא אנחנו באמת פיתחנו בזכות תוכנות מחשב ייחודיות. הצלחנו לפתח איך אנחנו מוצאים את השם של הבן אדם לפי התאריך הלידה שלו, כפי שזה מוצפן בפרשה שבה הוא נולד. אז דווקא הקדמה מביאה לנו את הסודות העתיקים. מה גילינו על שמי? בנגע אלייך סיגל, אז קודם כל שורש מך זה בא מהצבע סגול, זה מעיד על מידת המלכות. מלכות זה בעצם כוח הדיבור. אדם שיכול גם בעיקר להתעסק עם הציבור, עם אנשים, בגלל שהעניין של הדיבור, לפי מה שכתוב בזוהר, נברא בעולם אך ורק עבור הזולת. בינינו אנחנו חושבים, לא צריכים לדבר עם עצמנו, ואם כן, אז משהו באמת לא בסדר.
לאחר מכן אנחנו ממשיכים לתאריך הלידה שלך. נולד בחודש סיוון, לא צריכים להגיד את כל התאריך כמובן. חודש סיוון זה בעצם חודש... אל תגיד את כל התאריך, רק תגיד את השנה. חודש הסיוון זה חודש הקישור, גישור ותיווך. בעצם כשאנחנו רואים את זה גם כן בנוגע לאנשים שבעצם נולדו בחודש סיוון, זה עניין של קישור וגישור. לאחר מכן, כאשר אנחנו מדברים על פרשת הלידה שלך, פרשת שלח, אז בעצם השלוחים של עם ישראל להיכנס לארץ ישראל, לראות את הארץ, הם היו שלוחים של הציבור. זה מראה על נטיות נפשיות להיות שלוחה של הציבור, אדם שעומד בתור נציגה של הציבור. עכשיו, אם אנחנו יכולים לראות אנחנו יכולים לראות על המסך פה את האותיות של שמך כפי שהן נמצאו בדילוגי אותיות שוות. זה הצופן בעצם, דילוג של 11 אותיות בין האות לאות, כאשר המילה הראשונה זה במילה ונסלח. דהיינו, האדם שבעצם יש לה נטייה נפשית להיות סלחנית, לא לשמור איבה ולא לשמור טינה. נקודה שנייה, אנחנו רואים לכל עדת בני, היוד, זה בעצם מראה על אדם שהסדר העדיפויות שעומדים אצלך זה בעצם לתת קודם כל למשפחה, לילדים, העניין של החינוך לילדים, העניין של טהרת המשפחה, כל מה שקשור להקרבה עצמית עבור המשפחה והילדים. לאחר מכן, ולגר הגר, כן? ולגר הגר, זאת אומרת, אדם שהוא זר, אדם שהוא לא מוכר בינינו, גם לא אנחנו מראים אכפתיות ודאגה, ולאחר מכן בסוף, כי לכל העם, כל העם זה בעצם אדם שיש לה את הגישה לציבור, אדם שיש לה את הגישה לכל העם. בקיצור, דבר אחד אדיר ששוחחנו על זה לפני שעלינו לשידור, יש לך קשר ממש אישית עם המצווה של הפרשת חלה, כפי שאנחנו רואים, אם אנחנו יכולים להסתכל במסך, כן, בתחילת הפרשה שלך, רואים העניין, ראשית אריסותיכם חלה תרימו. הרבי מלובביץ' מסביר, אדם שהוא בעצם יש לו אמונה חזקה, שהכל בא מלמעלה ושום דבר... מה זה אומר הפרשת חלה? שאני אבין... זו אחת המצוות של האישה בשבת. אז עושה חלה מעל קילו 666 גרם, מפרישה... רבנית? לא, הייתי נשואה 5 שנים, יודעת העבודה. מפרישה מעשר, מברכת עליו. וזו, הפרשה שלך. רגע, מה עם משה? זה אנחנו יודעים עליה באופן כללי. אפשר לדעת גם על העתיד שלה? עכשיו, בנוגע לעתידות כתוב... האם היא תמשיך לשגר איתי? אני יכול להרגיע אותך, הנסתרות להשם אלוקינו, אבל לנו, יש לנו את האפשרות לתת משהו יותר טוב מהעתידות. אנחנו נותנים את הכלים לשפר את העתיד. דהיינו, הדרכה והכוונה על פי מה שאנחנו מוצאים פה, כדי שאדם יוכל לשפר את המודעות העצמית לגבי הכוחות הנפשיים שיש לו, והוא יוכל לתפקד ולהיטיב, להיות בריאה יותר טובה בינינו לבין האדם לחברו, בין האדם למקום. זה מדהים, אני רוצה להגיד לכם ככה, שאני כבר מרגיש, בלי שעשיתם את האבחון שלי... התחלת כזה וכן, תראה אותך עכשיו. לא, באמת, אז כמו שהייתי נותן לעצמי ביוגרפיה כתובה, כי אני חושב שאני איש נורא מעניין, הייתי נותן לעצמי גם אבחון כזה, וחבל שלא עשיתם לי. אתה תקבל בעזרת השם, אבל עכשיו, בתקופה הזאת, אנחנו כבר מתחילים לאחל שתהיה כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה, ושנזכה תכף ומיד להתגלותו של מלך המשיח, והגאולה השלמה והאמיתית. תודה רבה לך. המון המון תודה. בבקשה. החופש הגדול קרב לקיצור. יש להם בגוף. בטח שיש. לא, האמת היא שזה עושה... האור שיש להם בעיניים. ובעיניים. זה רק מי שפה יכול לראות. זה בא לי לנסוע לצפת עכשיו. בוא. הרגע. לא להיום. זה נאמר כמים הפנים לפנים, כן, לב האדם לאדם. מה שהאדם מראה זה מה שהוא מקבל חזרה. אז זה מה שאני הרגשתי.